לעשות ולהמשיך בעשייה הזאת, ובאמת אין לכם. יאללה, איזה שירים, איזה שירים. אייל גולן בדקה. בכמה אחורה? באליקספרס. מה יכול להיות? תודה, תודה, תודה רבה. בחיפה בעזרת השם נעשה, בעזרת השם. לצאת מדיכאון, עשינו. רוצים עוד פעם לצאת מדיכאון? אין לי בעיה. תרשמו לי פה, כן, נעשה פעם לצאת מדיכאון. אולי לצאת למילואים. מודד עם שינויים, ההרגלים הישנים. הנשמה במלחמה עם הקרמה. עוד יבואו ימים טובים. אני מבטיח. שעות החשוכות של הלילה. תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך. את הדרך הביתה. תמיד זה הכי חשוך לפני הזריחה. מיליון רכבות דוהרות עד אוסטרליה, מחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת לאף, כל מכשול זה מדליה, קם ונופל אבל בדרך שלך. איזה כיף, איזה כיף, תקשיבו, אני אשבע לכם שאני נהנה קיצוני איתכם.